הגענו לשווה בדיקה עם מנחם הורוביץ, שיטת הקנגורו ותרפיה במוזיקה, על השיטות המתקדמות לטיפול במחלקות פגים. של איזושהי רעבה, וכדי קצת לעזור לה להתמודד עם התחושה של הרעב, אז אפשר להתחיל לשיר, ובהיהום, את רואה, זה אוסף אותה מאוד, ופשוט מכניס אותה לאיזושהי רגיעה. כרגע גלית, שהיא התרפיסטית במוזיקה שלנו, נותנת טיפול לאימא ולתינוקת. הטיפול הוא גם מרגיע את התינוק, גם מרגיע את ההורים, וגם מחזק את הבונדינג, את הקשר הורי-תינוק. הפגיעה שלנו פתוחה 24/7 להורים, אנחנו אף פעם לא מוציאים. מבחינתנו, ההורים הם מקור הכוח של התינוק. אנחנו רוצים את החיבור הזה. לפני שהגעתי לכאן, בעצם לא שמעתי על זה. אבל ברגע שהתחלנו לעשות את זה פה, זה היה פשוט מושלם. מבחינת ההרגשה, זה הכי קרוב באמת לזה שהתינוק איתך בבית, ושהוא קרוב אליך ואתה מרגיש אותו. אני ילדתי לפני 25 שנה, שלישייה, בבית חולים אחר. חוץ מלתת להם חלב אם שאוב, לא הרשו לעשות שום דבר עם התינוקות. רק לגעת טיפה. וזהו, עכשיו ילדים נותנים להם, לא משנה איזה שבוע, בגיל שבוע 25, 500 גרם, 600 גרם, אתה יכול להוציא, להחזיק עליך. תמודי, בעקבות הקורונה, היו מחקרים שפורסמו רק בימים אלה, על ירידה במספר הפגים? אז כן, זה היה מאוד מעניין. אנחנו מוצאים בימים אלו מתפרסם מאמר שלנו בנושא על מה קרה בארץ ישראל. זה התחיל שאנחנו פה שמנו לב שהפגייה בזמן הקורונה הייתה ריקה. ובדקנו האם זה נכון בכל הארץ או רק בשיבה, והסתבר שבאמת הייתה ירידה משמעותית בכל העולם. בפגים בארץ הייתה ירידה של 10%, שזה המון. כמה סיבות? אחד, שיש פחות זיהום אוויר, נשים יותר שהו בבית ופחות עבודה פיזית מאוד. מומצת שזה קשור לצירים מוקדמים. תאומות. נכון. אחת פה, ואחת אצל האבא. נכון. בהתחלה היינו באינקובטור. כן. עם זונדה, ואז אחר כך עברנו להריסה, הריסת חימום, והריסה, ואז הביתה. אוקיי, ומתי ממש שצריכת, הרשו לך להגיע איתה במגע, כלומר שהיא עברה? מההתחלה. עד כמה חשוב לכם את המגע הזה שבאמת היא מיד תהיה איתה? מאוד. מאוד היה חשוב, במיוחד אחרי הלידה. מחקרים מדברים על זה שההורים בפגיות פטרנליסטיות, בפגיות כמו שהיה פעם, ההורים סובלים משכחות יותר גבוהה של דיכאון, חרדה, הקשר בין התינוק להורים נפגע. בפגיה שהיא פגיה תומכת התפתחות, אנחנו שומרים על שלוות הנפש, על הנורמליות של הדיאדה, גם ההורה, גם התינוק. גם הפג הכי קטן וגם הפג הכי חולה צריך את ההורים שלו לידו, וההורים צריכים אותו. אני רגועה מאוד שהם עליי, וגם הם. סינכרון בין הדופק שלי לשלהם, שזה וואו, אחד גדול.